אומרת, כשאת חושבת, תסתכלו. אני פעם הסברתי לכם שכשבן אדם חושב על קולה, הוא בעצם חושב על אני, חושב על קולה. יש שלושה. אני, הדבר שעליו אני חושב, והמחשבה באמצע. שלושה, תמיד שלושה. אתה אומר שלושה? מוחלט? זה מה שאני מסביר עכשיו, את ההיפוך. תקשיב, כל דבר שאתה חושב עליו, יש שלושה. אני, הדבר שאני חושב עליו, והמחשבה שמחברת אותה. מה? כן, נגיד רצון, יש שלושה. אני, הדבר שאני רוצה והרצון. אני יכול להיות בלי הדבר, הדבר יכול להיות בלעדיי, והרצון יכול להיות בלעדי שנינו. עכשיו, מה המשמעות? אבל מה קורה? מה המשמעות? זה שאלה אחרת. תגיד, אתה חושב שהרצון הכי... מה? זאת אומרת, רצון בלי הדבר, בלי הרצון. ומה זאת אומרת אני בלי הרצון? אם אני בלי רצון, מה המשמעות? אני פה, אני אעשה דברים אחרים, גם לא רוצה. אתה יכול לדמי את עצמך כאן בלי רצון? אתה לא יכול. אתה גם לא יכול לדמיין רצון בלי שמישהו ירצה אותו. אתה גם לא יכול לדמיין דבר בלי שיהיה מישהו שיתייחס אליו. כי אם אף אחד לא מתייחס אליו, אז מה משמעותו? לא משנה, לא משנה. מה שבאתי לומר, רגע, מה שאני בעצם בא לומר עכשיו זה הסבר אחר. פעם הסברנו שיש שלושה. עכשיו אני מסביר משהו אחר, שמצד אמת אין שלושה. תמיד יש רק אחד. כשאתה חושב על בקבוק קולה, באותו רגע ההוויה שלך היא בקבוק קולה. אם אתה חושב עליו 20%, אתה הוא 20%. אתה, מי זה אני? אני זאת הישות שלי שמעובבת עם שאר הישויות שמחוברות אליי. Okay. אני זאת הישות, ההוויה. זה מצד אחד כלום, מצד שני צמצום. אבל מי אני בסוף, לפי מה אני חווה, לפי מה אני מרגיש, okay, לפי מה שאני חושב באותו רגע, כן. אבל תמיד מה אני חושב. אם אני חושב, אם אני חושב על פיל, אז אתה באותו רגע הופך להיות חלקית פיל. יחסית. תכלס, אם אתה כל היום תסתכל על פילים, אתה בסוף תחווה את המציאות כמו פיל, באופן יחסי. זה כאילו נותן לך יותר, אתה נכנס לראש של זה, אתה... דוגמה, נגיד שאת קוראת ספר סיפורים על אליסה בארץ הפלאות. מה קורה לך? את הופכת להיות אליסה בארץ הפלאות. נכון, נכון. רגע, רגע, רגע. נכון, נכון. כמו שאתה רואה סרט, ואתה נכנס לסרט. אני חושב שאתה קנית, אתה שם עושים איזה... אבל אני... רואה איזה משחק. אם אני אומר אני, אני נכנסים לזורר אני, אני כאילו בזהות של אני. רגע, רגע, מה אני בא לומר? אבל אני, בזהות של אני, זה אני בלי שום משמעות. לא, אבל שאני אומר... הרי, סתם לדוגמה, יש כאלה איתי, שאומר אני, הוא 90% בני, הוא 100% בני, כאילו אני. אני רציתי להוסיף עוד פעם, תתרכזו טוב, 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 טוב. בשורש זה אחד, אין שאלה, אין תשובה וכו'. עכשיו, בצמצום שלנו, המחשבות שלך, אני אסביר לך משהו. את, לפני שהיית, את מורכבת, את כלום במהות שלך, כלום. אבל שלא לך רגשי נחיתות, כולם כלום. בסדר? לא, אני משתף אותך, אני משתף אותך. יעשור, רק אני כלום. אני רוצה לגלות לך שכלום יש רק אחד, וזה את. עכשיו בוא נתקדם, תראו. במהות הכל כלום. עכשיו, מתוך הכלום הזה יוצא אין סוף צורות. עכשיו, כל צורה בפני עצמה אין לה שום משמעות. כאילו כיסא, בלי כל השאר אין לו משמעות. אם נוריד, אם ניקח במילון את כל המילים ונשאיר רק כיסא. מה זה כיסא? ולכלום, המוחלט, יש משמעות? אני אומר לך תמיד, עוד פעם, גם כלום, משמעותו זה ביחס לשאר הדברים. אם נבחק את שאר הדברים, לא משמעות לכלום. אמרנו שהכלום, משמעות... עניתי לך כמה פעמים. אתה רוצה משמעות מוחלטת? המשמעות המוחלטת היא כלום. אין משמעות מוחלטת, בסדר? אתה רוצה להגיד לך אין? אין. אתה רוצה משמעות יחסית? זה לא נכון גם אין. לא, אבל לא נעבור עכשיו נושא. עוד פעם, אני רוצה להסביר על המחשבות. עכשיו, מה קורה? יש אין סוף, שאין סוף, כשכולם ביחד, כשיש אין סוף דברים ביחד, זה כלום. יש אין סוף צורות. אם נשים אין סוף תמונות אחד על השני, מה נקבל? כלום. נשים את כל התמונות האפשריות. אם נשים את כל הדברים האפשריים באותו מקום, מה נקבל? שום דבר. אילו לא נקבל שום דבר, מה קיבלנו? עכשיו, לכאורה מישהו יגיד, אם נשים את כל הדברים באותו מקום, נגיד, נשים את כל התמונות אחד על השני, נקבל בסוף תמונה שחורה, נכון? אז קיבלנו צבע שחור. אוי, זה לא נכון. למה? אתה שומע, תרכז. אם נשים את כל התמונות, את כל המחשבות אחת על השנייה, מה נקבל בסוף?
כאב ראש אולי. לא יודע. לא, כי אין לך, לא, אני רוצה להסביר עוד פעם. בוא נגיד ניקח תמונות. תמונה. ניקח תמונה, נעשה לה תמונה. ניקח עוד תמונה, שתי תמונות. עכשיו ניקח את זה, נעשה לו שקיפות 50% ולזה 50% ונחבר. מה קיבלנו תמונה חדשה? נוסיף עוד תמונה 50%. כל התמונות, ניקח אין סוף תמונות. שלא מוכר. לא, אנחנו בסוף נקבל תמונה שחורה. נו. אז למה אני אומר שאני מקבל שום דבר? למה? אני רוצה להסביר. כי לשים את הכל באותו מקום, זה אומר לשים את כל הדברים וגם את ההיפוך שלהם. כאילו, תוסיף לפה לחדר את כל הדברים ותראים את השלילה שלהם. תשים פה פיל ו... לא נכון. פה כבר אין פה מוספסת. כי פה אין כלום. רגע, אם תיקח את כל התמונות ואת הנגטיב שלהם, ותשים את אותו בבת אחת, לא תקבל שום דבר. לא יהיה לזה לא צבע שחור ולא צבע דבר. לא, אמרת תמונות, פתאום אמרת גם את הנגטיב שלהם שלא קיים. יש פיל, שים את הפיל ואת השולחן. את האין פיל. אני מסביר עוד פעם. כשאני אומר שהחיבור של כל הדברים הוא כלום, בוא נסביר. כשאני אומר החיבור של כל הדברים הוא כלום... אני אומר על המציאות, לא תמונות של תמונות. אני ממש לא רוצה להגיד של כל הדברים הוא כלום, כי האורים של הדברים תמונות, אם אתה שם תמונות בעניין, אתה שם משהו שחוף. אני רוצה להגיד מה הבא. אבל למה אתה מספר תמונות פיזיות? יכול להיות שבגלל שאנחנו נכנסים לדברים שלו. כן, כן, יכול להיות, הנה, גילתה את התסבוכת. לפני שהיא פגשתי לך שקוף, זה ביטוי לזה, שזה כלום. זה אני אומר. אני לא יודע שקוף, גם שקוף זה הגדרה. אני הבנתי אותך, שביעת שקוף, היה כיסא עכשיו, והכיסא בפני עצמו, הוא כלום, אין לו משהו. טוב, טוב, בוא נתקדם. מי שאמרתי כתושי. בוא נעבור, סנדר, הנה, היא אמרה, יאללה. להמשיך משם, נמשיך משם, ואז נחזור על זה עוד פעם. אז היא תגיד שלא מבינה, אז תגיד לא פעם, נמשיך משם. עכשיו בוא נתקדם, בוא נתקדם עוד פעם. יש אין סוף, שזה אחד, אחד. מה זה אומר אחד? זה אומר אחד, אבל שוב. עכשיו, אבל זה עוד מוגדר, כי מצד אמת אחד זה אומר לדבר, אולי אחד זה לדבר, אולי. וגם להגיד שאחד זה לשתוק זה גם כן לא נכון. עכשיו בוא נתקדם. מהאחד הזה יש אין סוף ישועות, את יודעת מה יש באחד? את יודעת מי את? מי היית לפני שהיית? היית הכיסא וזה, זה, הכל ביחד. כאילו יש חומר אחד, שמן עשוי הכל, שאת אחד ממנו. זאת אומרת שלמה את עשויה, מי היה, מה המהות שלך, הכל בבת אחת. עכשיו, מתוך הכל בבת אחת הזה יוצא אין סוף. למה אין סוף? אולי יותר. כן, סוף זה הכי גדול. אז אין סוף. אין סוף צורות. איזה צורות? הכל. צבעים, צורות, צלילים, מחשבות, רגשות, תחושות. מה זה? הכל יש שם. הכל, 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 הכל. וזה יוצא. עכשיו, כל דבר בפני עצמו אין משום משמעות. נגיד, כעס על מזג האוויר. זה צורה. יש כעס על... צבע הריהוט, ויש כעס על מזג אוויר, שתי צורות שונות. יש גם רק כעס. יש כעס ויש גם רק ריהוט. יש כל דבר הזה בפני עצמו. עכשיו, יש אין סוף צורות. עכשיו, כל דבר בפני עצמו, מה משמעותו? אין לו שום הגדרה, אין לו שום סביבו. נגיד לדוגמה, בן אדם נגיד שנמצא בבית לבד, ולא הולך לשיעורי הקבלה. מה משמעותו? הוא כלום, הוא מרגיש שהוא כלום. נכון? אבל מה זה מזה שאתה מרגיש את הכלום? אתה אלוהים. אם אתה באמת כלום, אתה אלוהים, כי אתה כלום. כלום, מה זה כלום? להיות כלום, זה אלוהים. אבל מה הבעיה? שאתה בבית, יש לך מלא דברים, שאתה מרגיש שהם שונים ממך, ואז אתה מרגיש לבד. אז אתה אומר, אני צריך ללכת לשם כדי להרגיש ביחד. אתה בבית. אתה אומר, תראה איזה בודד אני. אני לא יכול לדבר עם הכיסא, אני לא יכול לדבר עם הקיר, אני לא יכול לדבר עם התמונה. תראה איזה בודד, תראה איך אני שונה. תראה איך אני שונה מהעולם. כן, עכשיו, בגלל שאתה שונה ממה שיש סביבך, בגלל שיש שונה, בגלל שאתה שונה, אז אתה אומר, אני מרגיש בודד, אני מרגיש מבודד, אני מרגיש שאני שונה. צריך ללכת לשם שירקדו איתי, שיגידו לי שאני נחמד, ש... עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, כל... לא, מה שבאתי לומר זה שאם באמת היית מרגיש מבודד, אז היית מגיע לכלום, ואז לא הייתה שום שאלה. ואז היית הולך גם כאן. ככלום. אולי. עכשיו בוא נתקדם. ואז היה אחד שלך הולך ואחד שלך לא הולך. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, הישועות האלה הן אינסופיות, יש אינסוף ישועות, וכל צורה בפני עצמה אין לה משמעות מוגדרת. תראי, כיסא, אם נמחק את כל המילים במילון, הוא עדיין יהיה קיים, אבל לא נדע מה הוא. זאת אומרת, אני אתן דוגמה, נגיד צבע שחור וצבע לבן. עיוור לא יודע להבדיל בין צבע שחור לצבע לבן. אבל אם כולם היו עיוורים, לא היה צבע שחור או צבע לבן? היה.
אלא מה, שלא הייתה לזה משמעות. זאת אומרת, שימו לב, הצבעים יישארו קיימים, רק שאין איזשהו משמעות, כי אף אחד לא יודע להבדיל ביניהם. זאת אומרת, הכיסא, אם לא יהיה שום דבר סביבו, הוא יהיה קיים, רק שלא תהיה לשום משמעות עבורנו, או עבור מישהו. עכשיו, מה שקורה, זה שהצורות האלה מתחברות אחת עם השנייה. יש אין סוף צורות, ובתוך הצורות האלה כבר יש צורות מחוברות. יש צורות פשוטות וצורות מחוברות. שזה עוד פעם אנחנו מסבכים את זה. ואני בא לומר בפשיטות, הצורות מתחברות אחת עם השנייה. כששתי צורות נפגשות, כשכלום, תסתכלי. תרכזו טוב, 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 תתרכזו. יש לנו כלום ממנו, יצא אין סוף צורות. עכשיו, כל צורה בפני עצמה אין לה שום משמעות. כשלוקחים צורה שאין לה משמעות, ולוקחים עוד צורה שאין לה משמעות, ומחברים אותה, מקבלים צורה עם משמעות. ראית את זה כסף. עוד פעם, זה הסדר. יש פה כלום. כן. יש פה עוד כלום. אני מחבר אותה, מערבל, הופ, הנה יצא משהו. אין לך לדעת, אבל זה פה וזה כלום. מה? אני אסביר את זה עוד פעם, ותקשיבו את זה עוד פעם. יש ויש, התחלו. זה היה אחד, צריך לראות שניים. לא, זה ביטוי של, זה ביטוי של. זה יוצר יש. ותכף תבין למה זה ביטוי של. יש לנו אחדות מוחלטת. מה זו אחדות מוחלטת? הוויה אחת, שבה אין הבדל בין דבר לשוכו, הכל נמצא באותו מקום, הכל נמצא באותו זמן, אין שום הגדרה. מתוך זה, התפצל לנו, לאין סוף מקום ולאין סוף זמן, ובכל מקום, בכל זמן יש משהו. בסדר? עכשיו, כל מקום, בכל זמן בפני עצמו, אין לו שום משמעות. נכון? אם תיקח נקודה במקום ובזמן, בפני עצמה, מה משמעותה? ולא משנה מה יש שם. בפני עצמו, כאילו, אם תסתכל רק על דבר אחד, לא משנה על מה, תסתכל רק עליו, ולא תדע שום דבר סביבו, אתה לא יודע מה. עכשיו, ואף על פי כן, אם אתה לוקח דבר שבפני עצמו אין לה משמעות, בפני עצמו אין לה משהו זה, ואתה מחבר אותם, נוצר לך משמעות. שזאת בעצם המחשבה. עכשיו, כשהישות שלך מתחברת עם הישות של הבקבוק, זה נקרא אני חושבת על בקבוק. אני מתאחדת עם הבקבוק. כאילו יש ישות, אני כאלוהים, יש בתוכי אין סוף צורות, אחת מהצורות זה בקבוק, אחת מהצורות זה קולה, אחת מהצורות זה אני. כשהם מתחברים, קוראים לזה, אני חושבת על בקבוק קולה. לא? זה אחד. עכשיו, אלא מה? שאת כל פעם מחליפה צורה. את פעם מתחברת לצורה של בקבוק, ופעם מתחברת לכיסא, פעם את מתחברת לשמיים. זה הכל חלקים בתוכך. תסתכלי. אני אתן לכם דוגמה. אלוהים רצה לראות עצמו. והכל זה בדימויים שלנו, כי באחדות אין שום דו-שיח. ואם ארצה? לראות את עצמו. עכשיו הוא ניסה לעמוד מול המראה, ולא הצליח למה כמו גדול. אז הוא חילק את עצמו לאינסוף חלקים. עכשיו שאת מסתכלת לשם, כל מה שאת רואה זה חלקים שלך. שלך. את כאל, את זה אלוהים. את זה אלוהים. ואת חלק, את זו, זה חלק מאלוהים, ממי שאת באמת. וכל מה שפה זה חלקים ממי שאת באמת. תן לך דוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, נגיד שאת לא צריכה כלום, הנה, צריכה לצריך, לא צריכה, תקשיבה. נגיד שמישהו אומר לך, יש ג'וק על הרצפה, צריך לנקות אותו. נניח. את מי את מנקה? את עצמך. חלק ממך נמצא על הרצפה. את מנקה את זה, מעיפה את זה החוצה. את עושה פה ג'אבית, את עושה מקרחת. אני מסביר לך פעם, אני רוצה שתדמייני בדמיון, תקשיב בדמיון, תנסי לדמיין שהגוף שלך, את מדמייני את הגוף שלך, את רואה אותו? רואה אותו? תסתכלי. אבל תדמייני שזה הגוף שלך, תדמייני שזה הגוף שלך, כל זה הגוף שלך. את יכולה לדמיין שנייה? כאילו תדמייני שאמרנו לך, גם זה הגוף שלך, את רואה פה? זה גם הגוף שלך, הכל. אז מה זה אומר בעצם? שזאת שיושבת פה היא חלק ממך. עוד פעם תחליל את זה? אבל זה שכל קטן, כי מעל זה אתה צריך להגיד שהגוף שלי זה המקום והזמן, כי אני מחוץ עליהם. תן לך דוגמה. תן לך דוגמה. דמייני שזה הגוף שלך. גוף? גוף, לא, זה הגוף. עכשיו, תדמייני שהגוף שלך כל זה. כאילו, תחשבי שכשאת אומרת אני, שזה הגוף שלך, שכאילו כל זה זה את אומרת אני. את כאילו נמצאת בחוץ, את אומרת אני, את מתכוונת לכל זה.
אוקיי? כן. אז מה זה כל מה שיש פה? חלקים שלך. זה לא את, זה חלק שלך. תראי, זה אני, אבל זה גם חלק שלי. זה גם אני וגם חלק שלי. עכשיו, תדמייני שכל זה זה את, הכל זה את, לא רק כל מה שיש פה, גם כל מה שהיה פה בחדר, וגם כל מה שיהיה פה, וגם כל מה שיכול להיות פה. הכל זה אני. אמרתי גם כל מה שיכול להיות, לא כל מה שקורה. כל מה שיכול להיות. מה שיכול להיות? תדמיין שגם הפוטנציאל. הפוטנציאל זה מה שקורה כרגע. זה רק להסתכלות? לא, לא, אני רוצה להסביר לך מי את באמת בכלל, שתביני. שואלת, מה זה מחשבות? כן. אוקיי, אז יש... הפוטנציאל זה מה שקורה כרגע. אני עומד בחוץ ומסתכל על מה שקורה. ויש, אני עומד בחוץ ומסתכל על מה שיכול לקרות. זה עוד לפני מה שקורה. אתה מבין? כי אם אתה מסתכל על מה שקורה, אתה נמצא ביקום אחד. אם אתה מסתכל על מה שיכול לקרות, אתה נמצא בכל היקומים. יש, אני עומד מחוץ לכל מה שקורה, מחוץ למקום ולזמן שלנו. ויש, אני עומד מחוץ לכל מקום וזמן אפשריים. שזה אחד מהם. אתה אחד, אתה? אסביר עוד פעם. יש, זה אני. בסדר? יש, זה אני. יש, לא רק זה אני, אלא גם מה שהיה פה זה אני, וגם מה שיהיה פה זה אני. כל מה שהיה הוא... כל מה שהיה וכל מה שיהיה זה מה שאתה חווה כרגע. לא, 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 לא. אני אומר מבחינתי, תדמיין שאתה בחוץ לכל, וכל מה שקרה יקרה וקרה, קורה ויקרה, הכל זה אתה. אז זה כלום. זה הכל הגוף שלך. למה? אם אתה מחבר את הכל... לא, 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 תחת. זה הגוף שלך, זה אתה, ואת הגוף שלך משתנה. נגיד שמישהו דוחף שולחן, בעצם משהו בתוכי מוזיז את עצמי. השתנה. תן לך דוגמה, תסתכלי, תראי. את רואה את היד הזאת? היא דוחפת את היד הזאת. מי דוחף את היד הזאת? היד הזאת או אני? אפשר להגיד, היד הזאת דוחפת אותה. תגיד, אני דוחפת אותה. נכון? זאת אומרת שאת צריכה לראות, כשאת רואה אותו, נגיד אוכל, בעצם את נותנת ביס לעצמך. כי זה את וזה את. לא, לא. עד כאן את אומרת. עד כאן, כן. עכשיו, מה שאני ניסיתי להסביר לך, אם אתה אומר, אני עומד מחוץ ליקום, זה אחד, אני אבל אומר, יש לעמוד ברמה של הפוטנציאל, שאפילו זה עוד לא נמצא פה. זה לא זה הגוף שלי, אלא כל היקומים המקבילים הם הגוף שלי. זאת אומרת, כל האופציות הם הגוף שלי. למה אתה הולך איתנו כל כך גדול ולחוף? אז בוא נחזור לסיפור המחשבה. לא, כאילו... שבאתי לסתכל. בוא נחזור לסיפור... מה הייתה? שנייה, שנייה. מה הבנת? אני סוף פילוס אחד, נו. מה? יש את האחד. באתי להגיד, אל תגיד כל מה שהיה, עובר ויהיה ביקום שלנו הוא אני, תגיד כל מה שהיה, עובר ויהיה בכל האפשרויות הוא אני. תחיל גם לאופציות שלא קיימות. גם הם אתה. כאילו, תחזור לרמה של הפוטנציאל. עכשיו, איך זה מתקשר למחשבה? מה שקורה, שמה זה מחשבה? מחשבה זה בעצם שתי ישויות שמתחברות אחת לשנייה. כמו שהסברת קודם? כל דבר שאת חושבת, את אומרת קיר, זה בעצם ישות שמתחברת לישות ונוצר, אני חושבת על קיר. מה זה אני חושבת על קיר? לא מתחברת ולא מדברת. מדברת, אם את רוצה מדברת. תקשיבי, אתה אל תיכנס להגדרות. אם יש לך שאלה מהותית, תשאל, ואת אומרת, למה אתה אומר? עכשיו תסתכלי, יש ישות, את חייבת להתרכז, יש ישות קיר, יש ישות אני. איך קוראים לך? תמציאי שם. סעידה. סעידה ויטה. אוקיי, יש ישות אני, יש ישות גוף, יש ישות סעידה. כשהישות שלי מחוברת לגוף הזה, ולגוף הזה קוראים סעידה, אז אני סעידה. הנה? מה זה שאת אומרת אני, את מתכוונת אני, פלוס הגוף שלי, זה שתיים, כאילו שתי ישויות שמחוברות אחת לשנייה. נגיד שהיית ילדה בת 3, אמרת אני, התכוונת למשהו אחד. היום את מתכוונת למשהו אחר, למה? כי יש לך יותר דברים. נכון. גוף אחר. מה? גוף אחר, כל אחר. מה שאני בעצם בא לומר שהמחשבות זה בעצם חיבור של ישויות. כאילו יש את האינסוף, שממנו יש אינסוף ישויות, וישויות האלה מתחברות. והחיבור של הישויות... זה נקרא, לא, לא יוצרות, זה עצמו המחשבות. ולכן רבי נחמן אמר, שלמות, אני שמעתי ממישהי חכמה, פעם אמרה, אין שלמות בעולם, אמרה, לא משנה מה תעשה, אבל זה סבבה. ככה שמעתי ממישהי חכמה. היום, היום כבר אמרת, לא? כן, כן, היום שמענו את זה.
הייתה מישהי מאוד חכמה, אמרה, היא הגיעה להבנה שאין שלמות בעולם. הגיעה להבנה, זו הבנה מרכזית. אבל אז שאלתי אותה, את מבינה את זה בשלמות את מה שאמרת? לא. לא, אני לא מבינה את זה בשלמות, היית בשלמות. בכל מקרה, אז רבי נחמן אמר, אין פה שלמות, אבל יש בכל זאת שלמות. איפה זה? אצל אלוהים. אתה אומר, מה זה אלוהים? ורבי נחמן אמר, אם תהיה אלוהים, יהיה לך גם שלמות. אז אמרו לו, אז מישהו בא ואמר לו, תקשיב, אבל אפילו לראות את אלוהים אי אפשר, נכון? אפילו לראות את אלוהים אי אפשר, איך אתה רוצה שאני אלוהים, אני אפילו לא יכול לראות אותו. אז מישהו, אז הוא ענה על זה תשובה, אמר, אתה יודע למה אתה לא יכול לראות את אלוהים? כי זה אתה. איך אתה יכול לראות? אתה אומר, איפה אלוהים? איך תראה אותו? זה אתה, איך תראה אותו? מה אתה חפש שם? איפה תמצא אותו? אם אני זה הגוף הגדול הזה, של כל מה שקיים, אז אני השאלה, את מבינה את זה? לא, לא. אני מסתברת עכשיו, לפי מה שהסברת. נכון, באופן יחס. אם אני, כאילו, הגוף הגדול הזה, שמכיל את כל מה שקיים, זה בתוכי, אז אני השלמות. אני אסיים, רבי נחמן אמר, שלמות יש רק לשם יתברך, ומי שנכנס בו יש לו שלמות, ואיך תיכלל באלוהים? על ידי הדעת. אם תדע מה זה אלוהים, תהיה אלוהים. ורבי נחמן אמר, במקום שחושב השכל, כי עיקר האדם הוא השכל, אבל כן, במקום שחושב השכל, שם נמצא כל האדם. את אם תבין מה זה אלוהים, תהיה אלוהים. זאת אומרת, הישות שלך, כשהיא מתחברת על ידי המחשבה, כשהיא מתלה על ידי המחשבה, כשהישות שלך מתחברת לישות של אין סוף, לעצמה, כשהישות מתחברת לעצמה, אתה בעצם הפכת להיות אלוהים. כשאתה מתחבר לעצמך, אתה הופך להיות אלוהים, כי עצמך זה אלוהים. וכשאתה מתחבר לעצמך, נהיית אלוהים. ואיך תתחבר לעצמך? על ידי שתברר מי אתה. אם תבין מי אתה, ואיך תברר מי אתה? על ידי תשאל את השאלה הבסיסית, בסיסיות יותר. מה אני רוצה? מה אני חושב? שאלה בסיסיות. מה אני יודע? שאלה בסיסיות. וזה הוביל אותך, נגיד, מה אני רוצה? למה אני רוצה? וזה הוביל אותך לשאלה רגע, אבל מי אני בכלל? וכשתביני מי את, אז בעצם גילית את האלוהים. אם גילית שאת אלוהים, אז את אלוהים. למה הוא אומר ידיעה ולא מחשבה? ידיעה זה ודאי. בחלק ג' אם אתה... ידיעה, אני עכשיו יודע דוגמה, זאת מחשבה שאת יודעת. אני עוד פעם, בואו נסכם את העניין. מחשבה, באופן מוחלט... מה שאתה יודע. רגע, את יודעת? מה את יודעת? מה? אני לדוגמה לא יודע, מה את יודעת? לא, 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 לא אמרתי שאני יודעת. את לא אמרת שאת יודעת? לא, לא, לא. אז אם את לא יודעת, למה את מדברת? אבל אם את לא יודעת, איך את צריכה לשתוק? ואת צריכה לדבר. למה אולי? אולי בוודאי. טוב, בוא נסכם את הדבר. היא שאלה מה זה מחשבה, התשובה היא כזאת. באופן מוחלט, כל דבר שנענה, נשאל במה זה, במה זה, במה זה, במה זה, בסוף נגיע ללא יודע. לראשון שאין לו הגדרה. מה זה מחשבה? מה זה תפוח? תסביר לי מה זה תפוח, תסביר לך מה זה מחשבה. עכשיו, כל תשובה שתסביר לי מה זה תפוח, ומה זה זה? מה זה חומר? מה זה אטומים? מה זה זה? לא יודע. גם אני לא יודע מה זה מחשבה. עכשיו, זה לא בקטע נגטיבי שאני לא יודע. המחשבה היא לא יודע, הכלום.